לא מעט גורמים ישראלים בכמה דרגים, דרגים אקדמיים, דרגים ממלכתיים ודרגים ביטחוניים, אומרים לי שלא כדאי שאיראן תהיה גרעינית, זה לא טוב שאיראן תהיה גרעינית, אבל איראן גרעינית היא לא איום קיומי. הם לא מוכנים להופיע בציבור, אבל בוא אני רוצה להראות לך מאמר שפורסם בעיתון מכובד ביותר, הפורן ריפורט, מאמר של אחד, קנט וולץ, פרופסור עתיר כבוד ומעללים למדעי המדינה, והוא שואל מדוע איראן צריכה לקבל את הפצצה. והוא גם עונה, קודם כל, ההיסטוריה מוכיחה שכל מדינה שרצתה השיגה אטום, ומן הרגע שזה הושג היא ניהלה מדיניות אחראית בשל הפגיעות שלה עצמה. שתיים, הוא אומר, מעולם לא הייתה מלחמה כוללת בין שתי מדינות גרעיניות. שלוש, הוא אומר, איראן לא מונהגת בידי כהני דת משוגעים, אלא בידי מנהיגים דתיים שרוצים לשרוד ולא מטיפים להשמדה עצמית. כאן הכוונה היא למה שמכונה המכה השנייה, ובסופו של דבר הוא אומר, פצצה איראנית תביא ליציבות במזרח התיכון. אז בוא נדון גם באופציה הזאת, ולא נתלהם כל הזמן.